אלה הסנדלים של משה תדמור. זה האייפד של משה תדמור. זה מה שמשה תדמור רואה כשהוא יושב מול שולחן העבודה שלו. זהו סרט על משה תדמור ברטשטיין. כבודו. לטובת הסרט הזה, נפגשנו עם משה לשיחה כנה. מה טוב לסרט שאני אגיד? משה תדמור הוא חיבור של חוק וסדר, אומנות ומדע, רוח ושטות. לאורך חייו משה יצר סרטים, פרסומות, ציורים, פסקי דין, מאמרים, סרטי בת מצוות, פלפלים ממולאים ותספורת איקונית אחת. בעשור האחרון משה משך מאות ספרים לספרייה בשמה של ביתו. תוציא מהסרט. לא נגלה לאף אחד. משה הוא אדם יסודי וקפדן. כמו כל דבר בחיים, הוא אוהב את הבשר שלו, עשוי היטב. בבשר אני אוהב well done כי אני, לא יודע, אני כנראה עדין נפש טבע. משה תדמור טען לא פעם שהדבר הטוב ביותר שיצא משוויץ הוא לא שוקולד שוויצרי או שעונים שוויצריים, אלא הטניסאי השוויצרי, רוג'ר פדרר. משה מסוגל לסיים קופסה של חומוס לגמרי לבדו לפני שיפוג תוקפה. ב8 במאי 1955 נולד משה. הוא גדל בחיפה בשכונת אחוזה יחד עם שני אחיו הקטנים, דורון ורפי. היינו אחים רגילים, הרבה משחקים בטבע, היינו בונים קבוצות על העצים, קבוצות זה בתי עץ כאלה. באוגוסט 1973, בגיל 18, משה התגייס לצה"ל ושירת בחיל השריון, שם שירת 4.5 שנים, והשתחרר כמפקד פלוגה בדרגת סגן. קצין וג'נטלמן. בשנת 1980, משה התחיל פרק חדש בחייו. הוא עזב את לימודי האדריכלות בטכניון וטס להגשים את חלומו וללמוד קולנוע ב-NYU בניו יורק. זו הייתה תחילתו של פרק משמעותי שישנה את חייו של משה. לא בגלל עולם הקולנוע הסוער אליו נכנס, אלא בגלל ששם יפגוש את האישה שלימים תהפוך לאשתו, יעל אמיר. דרכיהם הצטלבו כשעבדו יחד בשדה התעופה JFK. משה שלף את משפט הפתיחה שכבש את יעל. אז אמרת לה, שימי לי עין על האוטו כזה, כנראה בסמכותיות, אני לא יודע. נייס. משה הציע ליעל לצאת. אנחנו לסרט, סרט הכי גרוע. אבל היא איכשהו סבלה את זה. ובשנת 1985 יעל ומשה התחתנו. יעל אומר שזה רק בגלל הוויזה, אבל... בשנת 1988 נפתח לו הרצף, עם לידתה של ביתם הבכורה, אביטל. בשנת 1990 הצטרפה יסמין. בשנת 1995 הגיעה ענבר. בשנת 2002 הגיחה רותם. פרי התשוקה. ובשנת 2005 הצטרף לחגיגה בן נוסף ששבר את רצף הבנות במשפחה. אני, דניאל ליכטר. נכון לזמן יצירת סרט זה למשה ויעל יש 7 נכדים ונכדות. והזרוע עוד נטויה. זה הכלב של משה תדמור, רמבו. יש דמיון, בשנת 2007, שאני ומשה תפסנו חולדה בבית המשפחה, משה טבע את המשפט המפורסם, זהו אנחנו או הם. צריך לשדר לחולדות האלה, שזה הסוף שלהם. אז למה קוראים למשה תדמור כבודו? במהלך השנים, משה החליט למכור את הסובארו פשע ולשרת את החוק והסדר במדינת ישראל. בשנת 2016 הוא התמנה להיות שופט בבית משפט השלום בתל אביב. בפרק זמן של 9 שנים, משה כתב כ-200 פסקי דין שהם כ-5,000 עמודים. אם נחבר יחדיו את כל פסקי הדין, נקבל שורת טקסט באורך של כ-38.75 קילומטרים, שאיתה אפשר להקיף את תל אביב כמעט פעמיים. בשנת 2025, היום, משה מסיים את כהונתו כשופט, הוא יוצא לפרק חדש נוסף בחייו.